שלום, ההרשמה לקורס מדריכי זומבה בייסיק 1 נעשית באתר המאובטח של zumba.com באמצעות כרטיס אשראי בינלאומי בלבד, שזה ויזה קל או לאומי, מאסטר קארד או אמריקן אקספרס. כל כרטיס אחר לא יתקבל. כיצד עושים זאת? נכנסים לאתר zumba.com, מגיעים לכפתור הזה, Instructor Training. לחץ על הכפתור, ואז ייפתח לך דף חדש שכותרתו The Zumba Academy. גלול לתחתית הדף, עד שתגיע לכאן, לחץ על ה-Country, ומשם על Israel כמובן. בדוק שמופיע כאן Zumba Basic, ומשם על Find Now. עכשיו אתה נמצא בדף שבו יש את שמות הערים שבהם מתקיים הקורס. בחר לך את העיר שבה אתה רוצה לעבור את הקורס. לצורך הדוגמה שלנו, נניח שבחרנו בחיפה, אנחנו שמים את הסמן על החיפה, לוחצים על החיפה, ואז יפתח לנו דף חדש. משם אנחנו עוברים ל-Register Now, לוחצים עליו, אז נפתח דף שבו אתה צריך למלא את האימייל. בואו נמלא לנו כאן את כתובת האימייל. לצורך הדוגמה נשים את האימייל שלי. משם על השם המשתמש, נניח שזה חיים 100, ומשם על הפסוורד, שזה הסיסמה, חוזר עליה פעם נוספת, לוחץ על Proceed to Checkout, ובעצם מגיע לטופס הרישום. בדף הזה תמלא את כל הפרטים, רואים בצורה הזאת. משם אתה עובר לפרטי כרטיס האשראי. שימו לב רק לחלונית הזאת, זאת החלונית. בחלונית הזו אתם לא ממלאים כלום, זאת החלונית היחידה שאתם לא ממלאים בה שום דבר. ומשם לוחצים על I agree ועל Submit Payment, שזה בעצם כפתור ההרשמה. אם ההרשמה מוצלחת, יופיע על המסך צמד המילים Thank you, תודה רבה, באנגלית. במידה והייתה טעות, תופיע כתובת באדום שתסביר לכם בדיוק מה הטעות. תקנו על פיה ולחצו על Submit Payment פעם נוספת. אם גם בפעם השנייה לא קיבלתם את צמד האותיות Thank you על המסך, התקשרו 054-6666-215 ונעזור לכם לסיים את ההרשמה בהצלחה.